אקסטרים. מעביר לרובי קראולר. לאו, יחל לאו. מלא עכברים פה, בוא תעמוד ליד האוטו, שיראו מה הגובה שלנו. אני חושב יש פה 2 מטר בין זונה, מפחיד. אל תנסו את זה בבית. איזה גובה, וואו. אני יכול לטפס עוד. טוב. וואי, עוד? ספיידרמן. זה נורא מפחידה. בוא תעמוד פה ליד האוטו, שיראו אותך, בוא. בוא, מדפאקר. תתקרב, בוא, אל תפחד. בוא. עכשיו תתרחק, אני יורד. איפה אתה הולך אתה?